אז אני דוד, למי שלא מכיר אותי עדיין, והיום אנחנו רואים Battlefield 4 ברקע. זה יותר סרטון כזה כללי, רציתי לספר לכם קצת על איזושהי חוויה, לא חוויה, אבל יותר איזשהו ניסיון שהיה לי, ולראות ככה מה אתם חושבים. אז יצא לי לפני כמה ימים לנסוע באוטובוס, אני סתם אומר כמה ימים, זה לא באמת כמה ימים, יוצא לי דווקא לנסוע באוטובוס די הרבה. יש לי קטע מוזר כזה כשאני נוסע באוטובוס ש... אני תמיד אוהב להסתכל על מי שנמצא שם איתי, ככה לקבל תובנות מעניינות ולהסיק מסקנות לגבי כל מיני נושאים כזה בחיים. אתם לא מבינים מה אני מדבר, אני מיד אסביר לכם. למשל, שמתי לב שאין אף אחד כמעט בגיל שלי שנוסע באוטובוס. מעט מאוד אנשים בני 23 נוסעים באוטובוס, זה תופעה מאוד מאוד מעניינת. יצא לי קצת לחשוב למה, ובאמת שלא הצלחתי להגיע למסקנה של, אתם יודעים, לשים על זה את האצבע ולהגיד, זו הסיבה שאנשים בני 23 בערך לא נוסעים באוטובוס. בטוח שגברים לא עושים את זה. אמנם יש קצת בנות, אבל בוא נגיד ככה, רוב הבנות, זה החשד שלי, כן? בנות שנוסעות באוטובוס בגיל שלי, זה בנות שאין להם חבר בדרך כלל, אוקיי? בנות שבגיל שלי יש להם חבר, אז הן לא נוסעות באוטובוס כי החבר מסיע אותם לכל מקום. וזה מאוד לא נפוץ בגיל שלי שבן אדם אין לו אוטו. כאילו היה לי אוטו, אבל התחלתי לוותר על זה. וזה די, אפשר להגיד, נדיר היום. כאילו מישהו בגיל שלי שאין לו אוטו. אבל אצלי זה עניין של בחירה אישית. זאת אומרת, יש לי את האפשרות לקנות אוטו, אבל אני פשוט בוחר שלא לעשות את זה. אז פשוט כשאני נוסע באוטובוס, זה די מעניין לראות איך בנות במדינה הזאת גודלות במין בועה מסוימת. כאילו, לפני כמה שנים למשל הייתי בחול, ושם רוב האוכלוסייה שנוסעת בתחבורה ציבורית היא בערך אנשים בגיל שלי, כאילו בין 20 ל-30. זה הגילאים שנוסעים שם בתחבורה ציבורית. אם אתם נוסעים שם ברכבת תחתית או באוטובוס או ב-whatever, לא משנה, ברכבת, זה הגילאים שנוסעים שם. פה בארץ, אם אתם עולים לאוטובוס, אתם תראו, או כולם זקנים כמעט, או כולם ילדים כמעט. לפעמים כשאני נוסע ככה באוטובוס, אני אוהב לשמוע מוזיקה באוזניות, ותוך כדי להסתכל על האנשים מסביב ולנסות ככה לנחש, מה הסיפור של החיים של הבן אדם שיושב פה מולי? פה אני רואה איזה בת 31, ואז אני מסתכל עליה ואני מנסה להבין, כאילו, מי זאת? כאילו, מה אני יכול לדעת עליה מאיך שהיא לבושה ואיך שהיא מתנהגת באוטובוס? אז, אוקיי, בת 31, היא נראית סובלת ממש מהחיים שלה. אני אסתכל על הבגדים ואני מנסה כזה לפענח כל מיני דברים. זה סתם דפוק, אבל זה כזה מעביר לי את הזמן וזה כיף כזה לשלט במוזיקה ולהיות כאילו במין עולם אחר כזה. אז סתם נגיד, אם אני רואה שהיא נראית ממש סוברת, אז אני כזה, אוקיי, בטח נוסעת לרופא שיניים. כאילו, אתה יודע, דברים כאלה דפוקים. למשל, עוד דוגמה, זה מאחורה יושב סבא בן 71 ומחייך כאילו זכה בלוטו לפני חצי שעה. כל מיני דברים כאלה, כאילו זה בן אדם ממש משועמם צריך להיות, אבל אתם יודעים, אני נוסע באוטובוס, אז אני איך להעביר את הזמן. ולפעמים גם לפעמים יוצא כזה לראות דברים טיפה יותר מיוחדים, כמו למשל שני ילדים, ילדים, בשבילי הם ילדים, כאילו בן ובת 15 בערך, מחזיקים ידיים כזה במושב שמולי, וזה כזה מעניין לראות איך לראות רגעים קטנים כאלה של החיים שתכלס לא הייתי רואה את זה אם הייתי מרוכז בחלון או סתם כאילו חושב על whatever. כאילו אם קצת מסתכלים מסביב אז אפשר לגלות הרבה דברים מעניינים כזה. זה מוזר כי רק בתקופה האחרונה התחלתי לשים לזה לב. אז זה היה סתם רנט כזה. הרגש שבא לי לשתף אתכם ולדבר איתכם ולשאול אתכם, למה אתם שמים לב כשאתם נוסעים באוטובוס? מה אתם אוהבים לעשות? מה אתם כאילו מסתכלים בחלון? מדברים עם חברים? בוכים, לא יודע, שומעים מוזיקה, יושנים, דברו אליי בתגובות, סמנו אם נהנתם מהסרטון הזה, שיהיה לכם המשך יום טוב, המשך שבוע טוב, יאללה ביי!